שלום, אני נחל. היום נדבר על פרפרים באמנות. בעצם אנחנו לוקחים את הפרפר, חיה יפה, צבעונית, שישר מעלה לנו תחושה של ציורים, של חופש, ואנחנו הולכים לבחון אותה לאורך תולדות האמנות, לראות איך אמנים שונים פירשו את מה זה פרפר ומה הוא סימל בשבילם בתקופות שונות ובמקומות שונים בעולם. נתחיל מזה שכל אחד מכם יחשוב מה פרפר מסמל בשבילו, איזה תכונות יש לו. תחשבו על המילים כנפיים, אוויר, עדינות, צבע, גלגול. תריצו עוד מילים שהפרפר מזכיר לכם. חופש. כל אחד והמקומות שאליהם זה לוקח אותו. ועם זה אנחנו נתחיל. אז מה נעשה היום? נעסוק במי הוא הפרפר באמנות, ונראה איך אמנים השתמשו בו במהלך ההיסטוריה, במהלך תולדות האמנות. כמובן שבסוף ניצור בעצמנו בהשראת הפרפרים. מה צריך להביא לשיעור? לפני שנתחיל, כל אחד יארגן לעצמו ניירות צבעוניים, גזרי עיתונים ומגזינים. זה לא צריך להיות משהו מיוחד, מה שיש לכם בבית. זה יכול להיות חוברות ישנות, זה יכול להיות עטיפות של כל מיני דברים. פשוט שיהיה לכם כל מיני חומרים ליצור מהם, שיהיה לכם מגוון. עפרונות צבעוניים, צבעים מסוגים שונים, מה שיש בבית, טושים, צבעים, פנדות, יכולים להיות גם צבעים רטובים, צבעי מים, מה שיש לכם, מספריים, דבק, ועוד כל מיני דברים שעולים לכם בראש, מקרטוני ביצים עד פונפונים, מה שמתחשק לכם, והצבעים שלו מזכירים לכם פרפרים ותרצו לעבוד איתו בהמשך. אפשר גם ללקט מהבית כל מיני דברים במהלך השיעור וכשתקבלו את התרגיל, אז לא צריך להיות בלחץ מזה עכשיו. נתחיל מציור של אשר. אנחנו רואים פה המון המון פרפרים בשחור לבן. הפרפרים האלה לאט לאט הופכים להיות צורות גיאומטריות. אשר בעצם חוקר את הקשר בין הטבע לבין מתמטיקה או גיאומטריה או כל מיני חוקים שהם יותר מדויקים. פרפר נראה לנו חופשי וטבעי, אבל ברגע שאנחנו לוקחים את הצורות שיש לו בכנפיים, את זה שיש המון פרפרים שהם אותו דבר, עם אותם משיכות מכחול בכנפיים שלהם, אנחנו מבינים שיש כאן איזושהי חוקיות, יש איזשהו היגיון. ואשר הוא בוחן את הקשר הזה בין הטבע לבין הפיזיקה שלו, לבין הביולוגיה. הוא מחפש את זה בתוך האמנות. עוד דבר מעניין זה שאשר בוחר לצייר את הפרפרים שלו כאן בשחור לבן. הוא לא מתעסק עכשיו בצבע, אלא הוא מתעסק בצורה, וכדי להצליח לחקור אותה בצורה מיטבית, הוא מוריד את הצבע מהשולחן, זאת בחירה אמנותית שלו, כדי להצליח להעמיק במה שהוא רוצה לגלות. נלך עכשיו הרחק הרחק מכאן, ליפן. אנחנו בעצם רואים כאן ציור מאוד מאוד מהיר של פרפר. הציור היפני הוא מתבסס על משיכות מכחול מאוד מאוד מהירות של דיו שחור. אבל יש כאן איזשהו קאץ'. זה לא שהם סתם קשקשו משהו על הדף ונתנו לנו אותו. את העבודה האמנותית שלהם הם עושים בהתבוננות. אומן יפני יכול לשבת ולהסתכל על פרפר במשך 6-7 שעות. אחרי 6-7 שעות האלה, לטבול את המכחול שלו בדיו, ומתוך מה שהוא הבין, הבנה עמוקה מתוך ההתבוננות שלו, לעשות 3-4 משיכות מכחול ולתת לנו את התנועה של הפרפר. אם אשר חיפש את הצורות ואת ההיגיון, כאן יש לנו חיפוש אחרי התנועה, האווריריות, הקלות. הפרפר יכול לשלוח אותנו לכל מיני חיפושים. אם בהתחלה דיברנו בכלל על מה הוא מסמל, אז כאן אנחנו בשתי היצירות האלה בכלל מדברים על תנועה, על צורה, זה מילים שהם מתוך עולם האמנות ולאו דווקא מתוך עולם ההקשרים האנושיים שלנו. יש כאן איזשהו חיפוש אמנותי שמתגלם בפרפרים האלה.
עכשיו אנחנו הולכים הרבה הרבה קדימה. זה ציור מ-1969, מאוד, ממש לא מזמן, וזאת יצירה מופשטת. יש בה מעט מאוד, קו שחור, כתם שחור, אבל ליצירה קוראים פרפר 2. כנראה שזו יצירה מתוך סדרה, וכשאתם מסתכלים על הפרפר הזה, האם זה בכלל נראה לכם פרפר? מה זה משנה שליצירה קוראים פרפר? זה גורם לנו פתאום כן לדמיין איזשהו פרפר בתוך הכתם הזה? למה שאומן ילך לחפש רק את הקו המאוד מאוד מופשט, שמופשט זה מלשון פשוט, יש בו מעט מאוד פרטים, וינסה לתת לנו הכי מעט שעדיין נשאר פרפר? ויש כאן שאלה, האם עדיין נשאר כאן פרפר מבחינתכם? וגם מה יצירה כזאת של פרפר כזה גורמת לנו להרגיש? האם היא שולחת אותנו לאותו חופש וצבעוניות, משק כנפיים שהיו ביצירות הקודמות? היא לוקחת אותנו לאיזשהו כיוון אחר. עם אדריאן קורט אנחנו בעצם חוזרים לציור מאוד ריאליסטי ואפילו סוריאליסטי. מה זה יצירה סוריאליסטית? זו יצירה שמצד אחד משתמשת בכלים ריאליסטיים שמתארים את המציאות כמה שיותר קרוב לאמת. היום יש גם ז'אנר שנקרא היפר-ריאליזם, שאתם יכולים לחפש בגוגל ותראו שזו ממש יצירה שהיא כמעט כמו תמונה. אבל מה שהסוריאליזם עושה זה שהוא לוקח את הכלים האלה, הריאליסטיים, של היכולת של צייר לחכות את המציאות, ובעזרת הכלים האלה הוא ממציא משהו חדש. הוא בורא איזושהי מציאות שהיא לא בדיוק ריאלית. פרפר לא יכול בדיוק לעמוד ככה מול האפרסקים. זה איזושהי תמונה שהיא לא לגמרי מציאותית, אבל היא מצוירת בכלים מציאותיים לגמרי. נמשיך. אוקיי, יש לנו כאן ציור של רמדיוס ורו. ילד עם פרפר מעל הראש שלו. מה הציור הזה משדר לנו? הוא ריאליסטי או סוריאליסטי? הפרפר הזה מעל הראש. הוא לגמרי לגמרי סמל. אולי של המחשבות של הנער הזה, אולי של דברים שמאיימים עליו. גם כל האווירה בציור היא אווירה מאוד אפלה, חשוכה. אנחנו הרי יודעים שלא באמת היה שם פרפר, אבל אנחנו יודעים שהפרפר הזה מסמל איזשהו משהו מתוך הנפש של הנער. וגם כאן הבחירה של ורו היא לא להשתמש בפרפר כסמל לחופש ויופי וצבע, אלא למשהו אפל יותר שנמצא מעל הראש, שנמצא בשולי התודעה ושולח אותנו לאיזשהם מחוזות אחרים. ניקח את היצירה הזאת של ורו ונשווה אותה ליצירה של מטיס. ביצירה של מטיס בכלל אין לנו פרפר. יש לנו רק ילד עם רשת פרפרים. הצבעים ביצירה הזאת הם צבעים הרבה יותר צבעוניים, שמחים, חיים. הקווים בפנים של הילד ברורים. וזה שאנחנו לא רואים בתוך היצירה פרפר, אלא רק את המקל הארוך הזה של הרשת פרפרים, הוא יוצר לנו צפייה במשהו שהוא כמו הזדמנות. אנחנו לא רואים את הפרפר עצמו, אנחנו רק רואים את ההזדמנות לפרפר. יש גם במבט של הילד איזשהו מבט קדימה, מבט לעתיד, לעבר משהו שהולך לבוא. אם הנער של ורו, המבט שלו מושפע לרצפה, ואפילו שיש לו פרפר מעל הראש, הוא לא מסתכל אליו, הילד אצל מטיס הוא מחובר לעולם, הוא עם העולם, הוא בתקשורת איתו, והוא ביחס לפרפר, הוא בחיפוש כלפי חוץ, והנער של ורו הוא מאוד מכונס כלפי פנים. אפשר לראות את זה בכל הקווים בציור. הקווים בציור של ורו הולכים פנימה, והקווים בציור של מטיס הולכים החוצה, פותחים לנו את יכולת ההתבוננות בעולם. ציור הרבה יותר אופטימי,
גם בצבעים שלו, גם בצורות שלו. מכאן אנחנו נעבור לדלי. דלי הוא אחד האומנים הסוריאליסטיים הכי מפורסמים. כשאנחנו שואלים האם הציור הזה הוא ריאליסטי או סוריאליסטי, אנחנו יכולים לענות מאוד מאוד בבירור שהוא סוריאליסטי. למרות שהפרפרים מצוירים בצורה אמיתית וקרובה למציאות, הם נמצאים כמפרשים של הספינה, הם לא בגודל פרופורציונלי נניח לאנשים, הם הרבה יותר גדולים מהאנשים, למרות שהם רחוקים מהם בהרבה, אז זה אפילו עוד יותר גדול. והם נותנים לנו איזושהי משמעות למה זה הספינה הזאת. אז אני רוצה שרגע תסתכלו על הציור הזה ותחשבו גם מה הוא משדר לכם, מה זה אומר ספינה שהמפרשים שלה זה פרפרים. זו ספינה של חופש, זו ספינה של שיעבוד שהפרפרים קשורים אליה. מה המשמעות של הדגלים האלה שמתכתבים עם הפרפרים? לאן הדבר הזה שולח אתכם ואיזה אווירה אתם מבינים שנוצרת בציור הזה? זאת שאלה מאוד מעניינת. יש לנו כאן עוד ציור של דלי, שנקרא נוף עם פרפרים. גם כאן הפרפרים מאוד מאוד גדולים. איזה תחושה זה יוצר לכם? יש כאן משהו קצת יותר אפל, הייתי אומרת. משהו קצת, הפרפרים מתחבאים מאחורי הקיר, מסתתרים ממשהו, נראה שחם מאוד, או שהמזג אוויר כאן משחק תפקיד חשוב בתוך הסיפור הזה. בכל מקרה, הפרפרים כאן הם סמל. הם סמל והם ישר יוצרים לנו רגש. זה מה שדלי בא לעשות. הרבה פעמים הוא גם ניסה לצייר חלומות בתוך הציורים הסוריאליסטיים שלו. ניסה לצייר, כמו שאנחנו מדמיינים, חלום, שהוא דבר לא אמיתי, אבל אנחנו מדמיינים אותו כאילו הוא אמיתי. הוא ניסה לעשות את זה בתוך היצירות שלו, וזה הפך אותן להיות סוריאליסטיות בצורה מובהקת. כאן יש לנו אומן גרפיטי, שאנחנו לא יודעים את השם שלו, אבל הכינוי שלו זה מנטרה, והוא מצייר על בניינים. תדמיינו, תבינו רגע את הפרופורציות של הציור הזה, זה ציור ענק. הוא לוקח משהו מאוד מאוד קטן, כמו תיבה של פרפרים. בעבר אנשים היו אוספים פרפרים בתוך תיבות ונועצים אותם עם סיכות לתוך התיבות. היום זה נראה לנו נורא ואכזרי, אבל פעם זה היה אוסף לגיטימי. ומנטרה לוקח את הדימוי הזה של הקופסת אוסף פרפרים ומגדיל אותה על הבניינים. הוא יוצר לנו איזשהו תלת מימד, זה נראה לנו כאילו יש שם שקע בתוך הקיר, אבל זה מניפולציה שהוא עושה על העין שלנו, ופתאום הבית הופכת להיות איזושהי תיבת איסוף של פרפרים. הדימוי הזה של פרפר, שהוא סמל לחופש, בתוך תיבה נעוץ בסיכה, גם הוא דימוי מאוד חזק. של קבילה, של חוסר בחופש, של כלא, אבל מצד שני גם של הרבה יופי. יש כאן איזושהי תצוגה של יופי. תנסו לחשוב מה זה היה גורם לכם, אם היו לכם פרפרים כאלה בתוך השכונה שלכם, איך זה היה גורם לכם להרגיש ומה הייתם חווים כשהייתם עוברים ליד דבר כזה ברחוב. מהציור המאוד ריאליסטי הזה, גם בסוריאליזם וגם הציור הריאליסטי הזה של מנטרה, אנחנו נעבור עכשיו ללאה ניקל. לאה ניקל היא אומנית ישראלית שציירה בצורה מופשטת. הציור שלה היה מאוד מאוד ייחודי. כמו סוג של כתב יד שמיוחד לה. היה אפשר לזהות את הציורים שלה, למרות שהם היו מאוד מאוד מופשטים. היה אפשר לראות אותם וישר לדעת שהם של לאה ניקל. בדרך כלל הנושא לא עוסק במשהו, ולא מנסה להעביר לנו איזשהו מסר, אלא הנושא הוא הציור עצמו, הצבע, הקשר בין הצבעים,
החוויה שהצבעים מייצרים לנו. הגוונים ואיך הם נפגשים, קווים, כתמים. בעצם היא עושה כאן איזשהו חקר של שפת האומנות. יש כל מיני אומנים שעושים את זה לאורך ההיסטוריה, מפסיקים לעסוק לרגע, או במקרה של לאה ניקל, באופן מאוד רציני בעולם, ובמה הקשר בין החברה לבין האומנות, ועוסקים באומנות עצמה, עוסקים בשפת האומנות. אנחנו נראה עכשיו דוגמה לפרפר של לאה ניקל. האם הייתם מבינים שזה פרפר, אם לא היו קוראים לו פרפר שחור? שאלה טובה. אבל כשאנחנו מסתכלים על הפרפר הזה, אנחנו רואים בו הרבה רגש, הרבה אמוציות. האופן שבו לאה ניקל מציירת הוא מאוד ספונטני. היא לא מתכננת את היצירה שלה, אלא מתמסרת לציור והיצירה נוצרת תוך כדי העבודה. בדרך כלל גם אין כותרות לעבודות ולא תמיד אפשר לדעת מה היא ציירה. אבל כאן, זה שאנחנו יודעים שליצירה הזאת קוראים פרפר שחור, זה נותן לנו קצת יותר מושג. נעשה השוואה בין הפרפר השחור הזה לבין יצירה נוספת של לאה ניקל, שיש בה קצת יותר עומס של פרטים, קצת יותר תוכן, אבל גם היא מאוד מופשטת. גם כאן לא בהכרח היינו יודעים שמדובר בפרפר, אבל יש לנו הבדלים מאוד גדולים בין היצירות האלה. אני רוצה שתסתכלו על שני הציורים האלה ותכתבו על כל אחד מהם תיאור. מה אתם רואים בציור? איזה כתמים יש? איזה צבעים? מה הקשר בין הצבעים? איפה הדברים ממוקמים בתוך הפורמט בדף שלנו? איך אתם חושבים שהאומנית עבדה עם הצבע כשהיא יצרה את היצירה הזאת? ותוסיפו גם מה כל אחת מהיצירות האלה גורמת לכם להרגיש, ומה אתם מבינים ממנה. יכול להיות שאתם גם לא מבינים כלום, או לא מבינים הרבה, זה בסדר. חשוב לעשות מאמץ ולהגיד מה כן מבינים. מה כן מבינים מהיצירות האלה? כי אומנות מופשטת זה דבר שהתפתח עם השנים בתולדות האומנות. זה לא פשוט להבין אותו או להתחבר אליו, זה לא מובן מאליו. ואנחנו רוכשים כלי, אנחנו לומדים איך להבין ואיך להתבונן באומנות מופשטת. זה איזשהו ניסיון אחד, צריך לראות הרבה ציורים מופשטים כדי להצליח להבין מה מהם אנחנו אוהבים, לא אוהבים, למה אוהבים אותו, מה טוב בו, בכתם שחור כזה של פרפר על רקע צהוב, למה מתחברים בתוכו ולמה לא. זה מאוד קשור להתפתחות של תולדות האומנות, ואיפה האופן ציור הזה מופיע ביחס לריאליזם שראינו קודם, ולסוריאליזם שראינו קודם, ולעוד כל מיני סגנונות שהניסיון הציורי בהם הוא המרכז, כאן הניסיון הציורי במרכז, שם יש כל מיני מטרות אחרות, כמו להעביר חלומות אצל דלי, לדוגמה. אז כאן לאה ניקל חוקרת את הציור. אז תנסו בהתייחסות שלכם להתייחס לזה. למה אתם מבינים על הציור? מה היא מבינה כאן על קשר בין צבעים, צורות, מרקמים, אופני עבודה. אנחנו רואים עכשיו את אנדי וורהול, אומן פופ, שבעצם מכניס לאומנות טכניקה של שכפול. יש לו גישה מאוד מעניינת באומנות, והוא אומר, אומנות צריכה להיות לכולם, אומנות צריכה להיות להמונים, ואני צריך לייצר אומנות שהיא נגישה לכולם. אז הוא בעצם מייצר שבלונה ומדפיס הרבה פעמים את היצירות שלו. מה שהוא עושה באקט הזה זה שהוא הופך את היצירות שלו לדבר שהוא יכול ליצור באלפי עותקים ולפרסם אותם ולחלק אותם בעולם. המטרה של הדבר הזה זה לשבור את שוק האומנות שיוצר רק יצירות שעולות מיליוני שקלים, או אפילו מאות מיליוני שקלים, והן מיועדות רק לאוכלוסייה מסוימת, לקהל יעד מסוים של אנשים בורגנים ועשירים. אנדי וורול בא להתנגד לדבר הזה, ורוצה להכניס את האמנות לתוך הפופ. לזרם הזה קוראים
פופ בגלל שרוצים שהוא יהיה פופולרי, שהאמנות תהיה פופולרית. אתם בטח מכירים ציור מאוד מפורסם של אנדי וורול של מרלין מונרו, שמודפס על חולצות, על כרזות, בהמון המון מקומות. זה הניסיון האמנותי שלו, ואפשר להגיד שהוא הצליח, כי הציורים שלו מודפסים ומופצים בהמון המון מקומות בעולם עד היום. אנחנו עכשיו ננסה לעשות הדפס בעצמנו. ליצור איזושהי יצירה שאפשר לעשות אותה הרבה פעמים. איך עושים את זה? לוקחים קרטון או איזשהו משהו שהוא עבה יותר מדף, כי אם דף יהיה לכם קצת קשה, הוא יתכווצ'ץ' ולא יהיה אפשר לעשות את ההדפס הרבה פעמים. מציירים פרפר, או מופשט, או מדויק, ריאליסטי. אפשר לעשות משהו סוריאליסטי ולהמציא פרפר שיש לו כל מיני דברים, צורות, מחשבות. מורחים עליו גואש או פנדה, על הקרטון שציירנו וגזרנו, והופכים אותו על גבי נייר רגיל. בעצם הצבע שהיה לנו על הקרטון יעבור לנייר הרגיל, וכשנרים את הקרטון, יישאר לנו כאן הפרפר. מה ההבדל בין זה לבין ציור רגיל? שאני יכולה לקחת את הקרטון שלי ולשים אותו על עוד ניירות. אני צריך לצבוע אותו שוב, ואני אוכל לשכפל את היצירה שלי. אתם יכולים לעשות סדרה של 10 פרפרים, זה יכול להיות בצבעים שונים, זה יכול להיות באותם הצבעים באופן קבוע, אבל זה מאפשר לכם לעשות סדרה, ואז אתם לא צריכים להחליט אם להביא את הציור לאמא או לסבתא, אפשר להביא גם לאמא וגם לסבתא, וגם לשכנה, אם רוצים. וככה, בהשראת אנדי וורול, להפיץ את הציורים שלכם ברחבי המשפחה וברחבי השכונה. נעבור עכשיו קצת לפיסול. הקשר בין פרפרים לפיסול הוא קשר מעניין. פיסול הוא בדרך כלל עובד עם חומרים כבדים. אוקיי? אנחנו רואים כאן פיסול במתכות של פרפרים, ופרפרים הם דבר מאוד קל. הכנפיים שלהם כמעט לא עשויות משום דבר, לפעמים אומרים כנפי אוויר. אז הפרפרים שמנפנפים בכנפיים הדקיקות שלהם פתאום הופכים להיות גושי מתכת. מה החיבור הזה, הניגוד הזה בין החומרים, מייצר לנו? למה לעשות מברזל דווקא פסל של פרפר? תנסו לחשוב על השאלה הזאת, מה זה מייצר אצלכם ולמה שהפסל יעשה את זה, מה הניגוד הזה בין החומרים יוצר, ותסבירו את זה ותכתבו תשובה במחברת. נראה כאן עוד דוגמה לפסל, ישראל פרימו. הוא בעצם יצר גן שלם של פרפרים, זה נמצא ליד ים המלח. פרפרים צבעוניים, גדולים. מאיזה חומר הם עשויים לדעתכם? ובאיזה גודל הם? אפשר לראות שהם די גדולים. יכול להיות מעניין, נגיד, לייצר פרפר שאפשר לעוף עליו, שזה איזשהו חלום שיכול להיות לכל ילד, לשבת על פרפר ולעלות על הכנפיים שלו ולעוף. אז אני חושבת שבפסלים האלה של ישראל פרימו יש את ההזדמנות הזאת של לרצות לעלות ולרכב על פרפר. אם זה חלום שלכם, אז אפשר לנסוע למלונות ים המלח וללכת לחפש את הכנפיים, את הפרפרים של ישראל פרימו ולנסות לטפס עליהם. אולי זה אסור, אז לא בטוח שכדאי שתעשו את זה. יש לנו כאן פסל של הנרי מור שנקרא פיסול פרפר. מה אתם חושבים על הפסל הזה? איזה תחושה מתקבלת ממנו? הוא עדיין נראה כליל? מה המשמעות ביניכם של זה שהנרי מור לא קורא לפסל שלו פרפר, אלא קורא לפסל שלו פיסול פרפר? החיפוש הזה של איך לפסל פרפר, איך לפסל חיה כל כך כלילה ועדינה, בעיניי הפסל הזה יש בו משהו שהוא יותר מהחיפוש אחרי איך לפסל פרפר, ויש בו נגיעות קלות של פרפריות. כי זה הרי לא ממש פרפר, הפסל הזה. יש בו גם קלות וגם כובד, וגם הוא
יצוק מברונזה, שזה חומר מאוד מאוד כבד. יש כאן חקר מאוד מעניין שראינו ברצף הזה של שלושת היצירות האלה, איך מפסלים פרפר, איך מפסלים יצור כל כך עדין, בכלים כל כך מסיביים, של ברזל, של אבן, של מתכת, שאלה חומרים שמהם מפסלים בדרך כלל. דוד גרנשטיין לוקח את הפרפרים ומכניס אותם לתוך היצירה שלו. יצירה שנמצאת בתל אביב, באוניברסיטת תל אביב, ונקראת רוח החופש. וכאן הפרפרים הם בכלל סמל ביחס לאדם. איזו תחושה מתעוררת בכם שאתם רואים את הפסל הזה, את האיש הרץ והקופס הזה? מה התפקיד של הפרפרים בתוכה? למה הבן אדם מלא בפרפרים? למה הוא ירוק? תנסו לחשוב על השאלות האלה ולהגיד מה בתנוחת גוף שלו, מה במיקום של הפרפרים מתקשר לכם לכותרת הזאת, רוח החופש של האדם. כאן יש לנו יצירה קצת פחות קונבנציונלית. זה בעצם וידאו של אורי ניר. אנחנו לא נראה את הוידאו, אבל אנחנו נראה כאן תמונה מתוך הוידאו, שיש לנו פרפר, שאם תסתכלו טוב אתם תראו שהכנפיים שלו הן זוג אוזניים, והוא עף בשמיים בתוך העננים. מה זה הפרפר הזה? למה הוא עשוי מאוזניים? איזה מחשבות זה יכול לשלוח אותנו? הכנפיים שנסגרות ונפתחות, האוזניים שלפעמים מקשיבות ולפעמים לא מקשיבות. האוזניים האלה שנמצאות בשמיים למעלה מעלינו ומקשיבות לכל מה שאנחנו עושים אולי, יכול לשלוח אותנו לכל מיני כיווני מחשבה. מה שבטוח זה שזה מאוד לא קונבנציונלי לבחור לקחת את האוזניים ולהפוך אותם לכנפיים של הפרפר. אנחנו רואים את היצירה הזאת ואנחנו מיד מבינים שאורי ניר ניסה להגיד לנו משהו. ואנחנו צריכים לפקוח אוזניים ולחשוב מה הוא ניסה להגיד לנו? למה הוא שם מעלינו בשמיים פרפר שעשוי מאוזניים? אנחנו נתחיל עכשיו ביצירה. כל אחד מאיתנו ייצור פרפר. תתחילו מלדמיין פרפר. תחשבו באיזה דרך תיצרו אותו ככה שתהיה לו פרשנות חדשה. אני לא רוצה שתעשו סתם פרפר רגיל כמו שאתם יודעים וכמו שראיתם שמציירים. אני רוצה שתחשבו על כל ההשראות האלה שראינו, ותחשבו מה הפרפר שלכם בא להגיד. איזה פרפר אתם רוצים ליצור ולמה? האם הפרפר שלכם עשוי מעברי פנים, כמו שראינו קודם? מה זה אומר? האם הפרפר שלכם עשוי מדברים אחרים לגמרי? האם הוא צבעוני? האם הוא שחור לבן? האם מעניין אתכם להתעסק בתנועה שלו, כמו בציור היפני, או בצורה שלו, כמו אצל אשר? אחרי שאתם מחליטים מה הפרפר שלכם ומה אתם רוצים שהוא יסמל, תדמיינו מה הסביבה שלו. תיצרו לו סביבה, זה יכול להיות פסל, זה יכול להיות ציור. את היצירה תצלמו ותשלחו לכיתה שלכם ולמורה שלכם לאמנות בסוף השיעור. נסכם. מה למדנו היום? ראינו שהפרפר הוא סמל מאוד חזק והוא מופיע שוב ושוב ביצירות אמנות. ראינו שלפרפרים יש כל מיני משמעויות. הם לא תמיד יגידו לנו את אותו דבר. לפעמים הם לוקחים אותנו למקומות עצובים ואפלים, לפעמים למקומות שמחים, לפעמים לחופש, לפעמים לתקווה. אנחנו יכולים להשתמש בהם בהרבה מאוד אופנים. למדנו על שני סגנונות ציור, ריאליסטי וסור-ריאליסטי. וההבדל ביניהם. הכרנו טכניקות שונות בציור המופשט, וראינו שפרפרים כלילים יכולים להפוך לפסלי חוצות גדולים וכבדים מחומרים התחתיים, וגם שאלנו את עצמנו מה זה מייצר, והאם זה דבר שלדעתנו צריך לקרות, והיינו רוצים לעשות אותו נגיד. זהו, נסכם את השיעור, ותודה רבה.